במיטתי כבר שבועות ביקשתי את שאהבה נפשי ולא מצאתי. חיפשתי בין כל רחובות העיר העמוס השקרים הזאת ולא מצאתי. מצאוני השומרים הסובבים בעיר החובי כמעט ולא מצאתי אותו, אך לא ארפה ממנו עד שאביאו אל תוך עירי, אל בית אמי ואל חדרי אל מיטתי. הנך יפה רעייתי ושפתותייך חושני, שינייך לבנות כמו אור הלבנה. מזאת עולה מן המדבר מארץ רחוקה, נישאת על כנף ציפור גדולה, הגיעה לביתי. במיטתי כבר שבועות ביקשתי את שאהבה נפשי ולא מצאתי. חיפשתי בין כל רחובות העיר העמוס השקרים הזאת ולא מצאתי. מצאוני השומרים הסובבים בעיר החובי כמעט ולא מצאתי אותו, אך לא ארפה ממנו עד שאביאו אל תוך עירי, אל בית אמי ואל חדרי אל מיטתי. הנך יפה רעייתי ושפתותייך חודשני, שינייך לבנות כמו אור הלבנה. מזאת עולה מן המדבר מארץ רחוקה, נישאת על כנף ציפור גדולה, הגיעה לביתי. הנך יפה רעייתי, אני נגנב משתי עינייך ששורפות אותי כאש הלהבה. מזאת עולה מן המדבר מארץ רחוקה, נישאת על כנף ציפור גדולה, הגיעה לביתי. הנך יפה רעייתי, אני נגנב משתי עינייך ששורפות אותי כאש הלהבה. מזאת עולה מן המדבר מארץ רחוקה, נישאת על כנף ציפור גדולה, הגיעה לביתי. מה מיוחד באדם וחווה? למה כשאני מברך חתן וכלה אני מאחל להם שהאהבה ביניהם תהיה כמו אדם וחווה? ואני מאחל לי ולכל מי ששומע אותי שאנחנו נפנים את זה ונהיה כאלה. הסיבה הראשונה והחשובה ביותר, האישה היחידה בעולם הייתה חווה. אותו דבר חווה, לא היה שום גבר אחר. אלוקים לא ברא שתי נשמות, לא. הוא ברא נשמה אחת. והנשמה הזו הוא לקח וחילק אותה לשניים, שלח אותה לעולם, אמר להם רוצו ותתחברו ביחד, להיות אחד. זה אהבה שלא תלויה בדבר. זאתי אהבה אמיתית. עכשיו את יכולה להגיד לו, אני אוהבת אותך, אני אוהב אותך. I'm going all in, sun in the morning, we're better be together. First I'm calling.